ايش اللي بدهم يعملوا مع النسوان اللي خطفوهم؟ بقول لك يمكن زنا، اغتصاب، اعتداء، تحقيق. كل واحد له فكرة. زنوا، اعتدوا عليهم. مين؟ اطفال؟ الأطفال يمكن زنوا فيهم، خطفوهم، اعتدوا عليهم، قتلوهم. בעיקר היה שם המון פיצי ירי, גם ירי ממוקד באזור איבר מין לגברים, וראינו את זה הרבה. היה להם קטע עם איברי מין, גם לנשים וגם לגברים. אנשים שהגיעו אלינו אזרחיות, זה היה, אנחנו ראינו בעיקר או חריטות שדיים או ירי, רק בשדיים, פשוט ירי מקצה של שד לקצה השני, והם הגיעו אלינו בהכרה. אצל הגברים איבר מין, ירי באיבר מין היה להם קטע עם זה או לחתוך. ניצול ממסיבת נובה באודטו. הכל היה אפוקליפסה של גופות. בנות בלי בגדים, חלק עליון, חלק תחתון. אנשים חצויים, אנשים שחוטים. ערופי ראש חלקם. היו שם בנות שפשוט שברו להם את האגן, מרוב שאנסו אותם. הם היו בשפגת פסוקות רגליים. הזוועות הללו הינן קומץ מצומצם וקטן, מתוך העדויות המזעזעות והקשות, המתארות את הפשעים המתועבים נגד האנושות, תיאורים שבן אנוש מתקשה לעכל ולהכיל. עשו את זה שכופפו מישהי, ובעצם אני מבינה שהוא אנס אותה, והוא בעצם משנע אותה. כאילו, ממש אני זוכרת את התנועה הזאת. ואז מעבירים אותה לעוד מישהו. היא הייתה בחיים, הבחורה שהם אנסו? כן. היא הייתה בחיים. עמדה על הרגליים? היא עמדה על הרגליים, היא דיממה מהגב. אני לא יודעת מה היא הייתה. שהוא מושך לה בשיער, היה לה שיער ארוך, הוא מושך לה בשיער. הוא כאילו... היא לא לבושה, והוא חותך לה את השד. הוא זורק את זה על הכביש, הם משחקים עם זה, והיא כאילו הולכת כזה ככה עם הראש. המנעול שלו קרוע מהדף, הדלת מלאה בכדורים, מיד בצמוד לדלת שתי נשים, אמא ובת, יריות. בחדר ממול בחורה כבת 19, מכנסיים מופשלות. עכשיו תגידו לי, אם כשהחליטו משפחה להיכנס לממד, נכנסו רק אמא ובת אחת, ובת אחת השאירו בלי מכנסיים בחדר ליד. תגידו לי, אין לי תמונה של מה שקרה שם. מישהו יכול לספר לי סיפור אחר מהסיפור הזה? את יודעת, גם יכול להיות שאם הייתי מתנגד יותר, גם יכול להיות שהם היו יורים או משהו כזה, אבל in the start, I start to say stop, but you see, you don't have a person to talk, they don't listen to you, and if you talk and they do it more, it's not going to help in this time. באותו רגע, כאילו מבחינתם. כאילו באותו רגע אתה אומר, כאילו זאת הבובה היהודית שלנו, וזה כאילו זה מה שאמור להיות עכשיו, וזה כאילו אנחנו נעשה עכשיו מה שאנחנו רוצים. זאת אומרת, עברתי שם האונס, היו שם כמה אנשים, היו שם בסך הכל כאילו 5 אנשים, אבל באונס עצמו היו 2 אנשים שהחזיקו אותי בכוח. יריקות, צרחות, צחוקים, מה שלא יכול להיות. כאילו אתה מרגיש באותו רגע שמצד אחד אתה רוצה לצרוח ומצד שני אתה שומר על איזה שענות אפרו-פלסטיניות שיש בעולם. זאת אחת מהסיבות גם שטוב שאני אדבר על זה בזה. קשה לי לראות את ההפגנות אפרו-פלסטיניות שיש בעולם, קשה לי לראות את ההכחשות שיש, כמו שאמרתי לך, גם את השואה הכחישו בהתחלה, וזה כאילו לראות משהו שכאילו איך אנשים מסוגלים לעשות משהו מסוים ואחרי זה להכחיש אותו בכזה ביטחון. The New York Times reported on March 26 that Israeli lawyer, Amit Susana, was sexually assaulted during Hamas captivity in Gaza.
Amit is the first Israeli hostage to publicly speak about the sexual abuse she endured. On October 7, Amit was abducted from her home and beaten and dragged into Gaza by at least 10 men, some of whom were armed. In her interview with the New York Times, Amit revealed that she was chained alone in a child's room in Gaza. Sometimes, the guard, Mohammed, would come in and touch her without her consent. On the morning of the sexual assault, Mohammed unlocked her chain and forced her to quickly take a shower. He then came towards her and shoved a gun at her forehead. After hitting her and forcing her to remove her towel, Mohammed groped her, sat her on the edge of the bathtub, and punched her again. He then dragged her at gunpoint back to the child's bedroom and with the gun pointed at her, forced her to commit a sexual act on him. Amit admitted that she couldn't stand looking at him, but that she had to because she knew that it could happen again at any time. חבר'ה, זה צה"ל, חבר'ה! זה צה"ל, זה אנחנו! וואי, הנה פה ליד הבית שלי. תראי ליד הבית. וואי. איזה מזל. טיל. רסיס של טיל. נייס.